מכורים לערוצים הדיגיטליים שלנו? מעכשיו כבר אין צורך להיכנס לאתר בכל פעם מחדש. פשוט התקינו את תוסף הערוצים שלנו לדפדפן הכרום שלכם ותיהנו מממשק פשוט ונוח שזמין להפעלה בכל רגע נתון. איך מתקינים? נכנסים לכתובת digital.100fm.co.il דרך הדפדפן של כרום, לוחצים על כפתור ההתקנה מצד שמאל ומאשרים את השימוש בתוסף. זה הכל, ההתקנה הסתיימה בהצלחה. למעלה מ-40 ערוצי מוזיקה זמינים לכם בלחיצת כפתור. יש לכם ערוץ מועדף? סמנו אותו כפייבוריט בכוכב והוא יתנגן לכם ראשון אוטומטית בכל פעם שתפעילו את השירות. Let's get digital, רדיוס 100FM. Let's get digital, רדיוס 100FM. מוזיקה, זה הכל.